שלום, אני אורית ואני מיד ושם, ואנחנו הולכים היום בעצם לפגוש שני אתרים, עיירה בשם סקבינה ויער טיניץ, שני אתרים שכמעט אף אחד לא מבקר אותם. והשאלה שאנחנו נצטרך לשאול את עצמנו זה למה אנחנו בכלל באים לדבר על המקומות הללו? למה ללכת לבקר מקומות שאין לנו כמעט מידע, מקומות שכמעט אף אחד לא פוקד אותם? למה דווקא עליהם, להקדיש להם עכשיו חצי שעה ולבקר בהם במסע לפולין? אז בואו נתחיל מהחיים. ואנחנו מתחילים ממקום שנקרא סקבינה. איפה היא סקבינה? סקבינה, אתם יכולים לראות פה במפה בגוגל מפס, היא נמצאת בסך הכל 20 דקות נסיעה מקרקוב, ואנחנו מדברים על דרום פולין, וזו עיירה קטנה. עיירה שמוקמת במאה ה-14, וזה מאוד מעניין, כי גם המקום הראשון שאנחנו נדבר עליו, שזה בית הכנסת, נמצא בפינה של רחוב ששם הרחוב הוא קז'ימיש הגדול. וזהו המלך שבעצם נותן את כתב הזכויות לאותה עיירה להיות מוקמת במאה ה-14. אבל אחד עם הדבר הזה שמוקמת העיירה, נאסר על יהודים לגור בעיירה הזאת. אנחנו הרבה פעמים מדברים על 800 שנה יהדות פולין. במקרה של סקבינה, אנחנו לא יכולים אפילו לדבר, אנחנו יכולים לדבר אולי על 200 שנה. רק ב-1860 מרשים הפולנים ליהודים לגור בעיירה. עכשיו צריך להבין שאנחנו מדברים, הרי אנחנו חושבים תמיד על ערים גדולות, הנה סקבינה נמצאת לא רחוק גם מקרקוב, אנחנו מדברים על ורשה, על קרקוב, על לודג', על לובלין, אנחנו מדברים על ערים גדולות. רוב היהודים, בטח אם נדבר 400 שנה אחורה, חיים במה שנקרא מיאסטצ'קו, עיירה, או אם נרצה ביידיש, שטטל. ואחד הדברים שמעניינים, יש לנו דימוי מאוד מסוים למה זה השטטל הזה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים כבר פה על בית הכנסת שלפנינו ורוצים לדבר על סקבינה, היהודים הראשונים אמרנו הגיעו ב-1860. וכשהם מגיעים, הרי מה זה יהודים שמגיעים לעיירה? ברגע שאנחנו מדברים אם זה עוד עולם דתי, והנה יש לנו פה בית כנסת, כדי שיהודים יוכלו להתגורר במרחב, צריכים 10 אנשים, כדי שיהיה להם מניין יחד עם בני משפחותיהם. ולא כולם אבל בהכרח. דתיים הרי באותה תקופה, מאה ה-19, כבר מדברים על תקופה של חילון, על מהפכות, על שינויים מאוד מאוד גדולים. כעבור 20 שנה אנחנו מדברים על כך שיש 89 יהודים בעיירה, וערב מלחמת העולם השנייה ב-1939, ישנם כ-500 יהודים מתוך 4,000 תושבים סך הכל. כלומר, היהודים הם לא מאוד בולטים בשטח, בערך תשיעית מהאוכלוסייה. כשאנחנו מסתכלים על בית הכנסת, ואנחנו רוצים באמת לנסות אז להבין, אז למה אנחנו בכלל מגיעים לסקבינה? למה לדבר על סקבינה ולא על כל מקום אחר? אחד הדברים שאנחנו יכולים למצוא, זה העניין הזה שאלף בית הכנסת הזה, אנחנו יכולים לראות בית כנסת לא מאוד גדול. שוב, מצביע לנו גם ביחס לגודל של הקהילה, וגם כמה אנשים היו שומרי מצוות באותה תקופה. חלק מהקומפלקס הזה היה גם חדר, וגם שזה מקום הלימוד, כמו שאתם יודעים, לילדים מגיל 3 במערכת החינוך הדתית האורתודוקסי, והיה גם הבית של הרב ומקווה וטהרה. כשאנחנו מנסים להבין אבל באמת מי עם אותם אנשים, אנחנו עדיין בחיים לפני, אנחנו מוצאים דבר מעניין. מבחינת חינוך יש את החדר בלבד, זה מה שמראה לנו שבין שתי מלחמות עולם רוב היהודים הרבה פעמים ילכו ללמוד במערכת החינוך הכללית הפולנית, מכמה סיבות. גם משום שזה חוק חינוך חובה, אבל הוא חינם. אז למה ללכת ללמוד במקום שאתה צריך לשלם לו כסף? אבל גם מבחינת התפיסות עולם זה מעניין, כי אנחנו רואים, אז יש לנו את החדר שזה מענה לאוכלוסייה האורתודוקסית. יש לנו פעילות של תרבות שהם עם אג'נדה עברית, ציונית, שמציעים קורסים בעברית, אבל לא בית ספר כמכלול. ויש לנו תנועת נוער אחת בשם עקיבא, שהיא תנועת נוער מסורתית ציונית. זה לא בני עקיבא, אלא עקיבא. ואתם, אם הייתם כבר בקרקוב או אם עוד תהיו, אז בקרקוב בטח נמצא פעולות מאוד ענפה של תנועת עקיבא, תנועת הנוער. וזה מבחינת המערכות החינוכיות הפורמליות והבלתי פורמליות שאנחנו מוצאים בעיירה הזו. עוד דבר שמעניין בסיפור של סקבינה, זה שרבים מהאנשים מהיהודים שם עסקו או במסחר או בתעשייה זהירה, אבל יהיו אנשים שגם יעסקו בעבודת משקים, בעבודת משק, כלומר עבודה שקשורה לעבודה חקלאית, משהו שזה שוב, הרבה פעמים אנחנו לא קושרים לסיפור היהודי, כשאנחנו מדברים באלו מקצועות יהודים מוכרים, והדבר הזה הוא מאוד משמעותי להמשך הסיפור שלנו. אז הנה, זה בקטנה, מה אנחנו יודעים על סקבינה,
ואין שוב הרבה דברים מיוחדים לבוא ולומר על חיי היום-יום, משונה ממקום אחר. שאלה היא מה קורה בתקופת המלחמה. עכשיו בואו עדיין נשאר עם בית הכנסת, בית הכנסת בתקופת השואה, בעצם בספטמבר 1939, עם פרוץ המלחמה, סקווינה נכבשת בשבוע הראשון, בסוף השבוע הראשון של המלחמה, ואחד הדברים שקורים בית הכנסת מושחת, ורק לאחר סוף המלחמה הוא הופך להיות מחסן, משופץ לפני כמה עשורים, והיום הוא משמש כמשרד. בית הכנסת זה כמו שאתם יכולים לראות, שהוקם בסוף המאה ה-19, שוב זה מראינו כמה זמן גם לוקח מבחינת החיים היהודים להתעצב קודם לכן, נקרא בית כנסת חברת תהילים. כלומר, יש אופי לבית הכנסת מבחינת מי הוא סוג הקהל ומה מתרחש בתוכו קודם לכן. עוד דבר אחד רק חשוב כדי להבין באמת כשאנחנו נכנסים אל תוך המלחמה מי הוא אותו קהל יהודי, וזה דבר מעניין, כי יהודים לא חיים בוואקום. והעובדה שגם היהודים הם לא רוב, בטח בעיירה הזאת ובאופן כללי בערים הגדולות בטח, אנחנו מדברים על כך שהיהודים חיים גם את מחזור השנה, את לוח השנה היהודי, הפולני, סליחה. והנה דוגמה, אם אתם אולי מכירים או זוכרים, ב-1920 פולין היא רק בסך כל שנה וקצת קיימת, יש מאבק על הגבולות, וברגע שהפולנים מצליחים לגבור על הבולשביקים, על ברית המועצות ב-1920, חג שיהיה עליהם נחגג אז, מה שמכונה גם בהקרב של הנס על הוויסלה, וכאן אפשר בהובלה של הרב של סקווינה, שקראו לו הרב שמעון אלתר פרנקל, יש יום חג בבית הכנסת. כלומר, היהודים הם לגמרי מתוך מערך החיים הכללי, גם אם יש ביניהם אלה שהם שומרי מצוות, שוב, הם ממש לא הרוב בתוך המקום הזה. אז הנה אנחנו חוזרים לפרוץ המלחמה. בספטמבר 1939 פורצת המלחמה, כמו שאמרנו, ונכבשת גם סקווינה בשבוע הראשון של המלחמה. ואחד הדברים שקורים, כמו במקומות אחרים, מוקם יודנרט, הנהגה היהודית, שהיא צריכה לקשר בין הגרמנים לבין היהודים. דבר נוסף שקורה, מכיוון שהמצב הולך ומסלים, ישנם הגבלות, בשלב הזה היהודים עדיין חיים בביתם, אנחנו מוצאים שיש גם סניף של ארגון העזרה העצמית היהודית שמוקם, והם נותנים סעד לכמה יהודים, ואנחנו מוצאים באמת מסגרות יהודיות שמנסות לתת מענה ליהודים, שנדחקו יותר ויותר מהחיים הכלליים, בגלל המגבלות תחת הכיבוש הגרמני בפולין הכבושה. וככה בעצם אנחנו מדברים על קיום עד קיץ 42. אומנם שנה קודם לכן מוקם גטו, אבל מכיוון שישנם כבר ב-41 גירושים של יהודים לעבודות כפייה, היהודים בסקווינה והסביבה מוגנים, מסיבה פשוטה. הם עובדים, זוכרים את המשקים שהזכרנו לפני כן? הם עובדים באותם משקים. וכשהם עובדים באותם משקים, אנחנו מדברים על כך שהם מצליחים באמת לקבל פטור משילוחים, כי הגרמנים זקוקים לידיים העובדות שלהם. ועל רקע זה אנחנו מגיעים לקיץ 1942. בקיץ 1942, ואתם יכולים לראות את הכיכר שלפניכם, שזו הכיכר של העירייה, אתם יכולים לראות בקצה כאן, אני מקווה שאתם יכולים לראות איפה שאני מצביעה על המגדל הזה בקצה של הכיכר, זה הרטוש, זה בית העירייה, ראש העיר, ובמקום הזה בעצם אוספים את היהודים. אבל קורה לכאן, יש לנו כמה שלבים, כי יהיו גירושים מהסביבה, ויהיו גירושים, דבר ראשון לסקווינה, כולל גם מקרקוב, ויהיו גירושים אחר כך משם החוצה, כי אנחנו בכל זאת מדברים על 1942 כשנת ההשמדה. אני רוצה אבל לחזור איתכם רגע אחורה, כי אנחנו רוצים לנסות להבין, אז איזה אפשרויות הצלה או אפשרויות הישרדות עומדות בפני היהודים בתקופה הזאת? כי זה לא דבר כזה פשוט. הנה, אז לכאורה נשארים בבתים, החיים פשוטים, אפשר לבוא ולהמשיך הלאה, אתה קשור לאוכלוסייה הפולנית? לא בהכרח הדבר הוא כל כך פשוט, ואני רוצה לספר לכם, לשתף אתכם בשני סיפורים מעניינים בעניין הזה. הסיפור הראשון קשור למי שהקים את קבוצת הכדורגל בפולין בתחילת המאה ה-20, קבוצת פולוניה שעד היום קיימת, לצערנו היא כבר היום ליגה דלת או פחות, אבל פעם היא הייתה שם דבר בפולין. ומי שמקים אותה זה הבחור שאתם רואים כאן, היפה, התואר והמראה, וזה טדאוש גבטנר. טדאוש גבטנר מקים את קבוצת פולוניה ב-1911, זו קבוצה שיחסית היא מאוד סובלנית, במובן הזה שכן היא נותנת מקום גם לבני מיעוטים לשחק בה, כולל גם יהודים. עכשיו, צריכים להבין מי זה גבטנר. גבטנר מגיע ממשפחה מבוססת, סבא שלו היה לו בית הוצאה לאור מהגדולים ביותר בפולין, שנקרא גבטנר את וולף, ותזכרו כי גם זה יהיה חשוב להמשך הסיפור שלנו. ותדאוש גבטנר אפילו מגיע עם כל הקבוצה שלו ב-1925, כשמוקמת
הקבוצה של מכבי בתל אביב, הם מגיעים למשחק בפולין, משחקים נגד פולוניה ומפסידים 4-2. אבל עצם זה שיש משחקים, עצם זה שיש אינטראקציה, זה דבר שחשוב, וזה גם מראה מאיזה עולם מגיע גבטנר, במובן הזה שהוא לא זר ליהודים, הוא קולט אותם בתוך הקבוצת כדורגל שלו, וגם משחק מולם. ברגע שפורץ מלחמת העולם השנייה, אני בטוחה שמה שאתם חושבים עכשיו, אבל רגע, איך הוא קשור בכלל לסיפור שלנו, אז הנה אני מגיעה לפאנץ'. גבטנר בעצם מתגייס לצבא הפולני, כמו רבים וטובים אחרים, כדי להגן על המולדת. הוא נתפס ונופל בשבי כחייל בחיל הפרשים, מושם במחנה לשבועים בווילנה, מצליח לברוח מאותו מחנה שבועים, מוצא מסתור באחד מבתי ההוצאה לאור של הסבא שנמצא בווילנה, ומשם חוזר לוורשה, עיר הבירה של פולין, שנושלה ממעמדה על ידי בעצם הגרמנים. והוא חוזר לשם וממשיך בפעילות גם מחתרתית כחלק מהמחתרת הפולנית. והנה המפגש עם הסיפור שלנו של סקווינה, הרי הוא בוורשה, רחוק מאות קילומטרים מסקווינה, מה הקשר? הסיפור הוא כזה, זוכרים שעצרנו את הסיפור של סקווינה ב-1942, שישנם גירושים אל העיירה מהאזור, אבל ישנם גם גירושים החוצה. הגירושים החוצה, וזה גם יהיה קשור ליער, בוא נדבר, בעצם עוסקים בפתרון הסופי. 1942 היא שנת החיסול של יהודי פולין הכבושה. אם אתם מכירים את המושג גנרל גוברנמנט, שטח הכיבוש המרכזי, זו התקופה ששמו הגרמנים כמטרה לחסל למעלה משני מיליון יהודים. ולכן, בקיץ 42 יצא גירוש יהודים מהסביבה לסקווינה, מגורשים גם יהודים לשלושה אתרי רצח. הרוב למחנה ההשמדה בלז'ץ. עוד שני יעדים נוספים, זה לשני יערות באזור, כשעל יער אחד אנחנו נדבר עוד מעט בהמשך. ובאמת, אחת המשפחות שנמצאת באותו גירוש, ליער הסמוך, היא משפחת אברהמר, ולודוויקה, יחד עם ביתה אלינה, מצליחות לברוח. והן בורחות ומגיעות עד לוורשה הכבושה. עכשיו תחשבו, זה מאות קילומטרים, אסור להיות בתחבורה ציבורית. אם מגלים, זו סכנת חיים, זה עונש מוות במקום, וגם למי שיכול להושיט עזרה. הן מגיעות, ובאמצעות מכר משותף, מגיעות את הדאוש גבטנר, שנותן להם מסתור, מסדר להם תעודות מזויפות, ומסתיר אותם אצלו. כעבור חודש מגיע גם האבא, סלומון, ומצטרף אליהם. אבל סלומון מאוד מאוד חולה. גבטנר לא מתייאש. הוא משתמש בקשרים שלו במחתרת הפולנית, ומביא רופא שלאור נרות מנתח את סלומון. כעבור זמן קצר, ואנחנו כבר בשנת 1943, תחשבו, הוא כבר מסתיר את המשפחה כבר למעלה מחצי שנה. בעקבות הלשנה מגיעה משטרה פולנית כדי לאסור משפחת אברהמר. והם עומדים ככה להילקח, וגבטנר משחד אותם בהמון כסף מכיסו, על מנת להציל אותם שהם לא יסגירו אותם לגסטאפו. הכסף עושה את שלו, המשטרה הפולנית חוזרת על עקבותיה, ובאמת אותה משפחה, גבטנר לא עוצר כאן, אלא בפברואר 1944 מצליח להבריח אותה מפולין הכבושה להונגריה, שאז נתפסת כמקום חופשי. עכשיו תחשבו גם על הדבר הזה, הונגריה רק כעבור חודש תיכבש על ידי הגרמנים, ואז התחיל השילוח אינטנסיבי של קרוב לחצי מיליון יהודי הונגריה לאושוויץ להשמדה, אבל באותה תקופה היא נחשבת בטוחה. ומשפחת אברהמר כך תצליח לשרוד בסופו של דבר את המלחמה. רק לסגור את הסיפור של תדאוש גבטנר. תדאוש גבטנר, שאתם יכולים לראות אותו גם כאן בתמונה, עם קבוצת הכדורגל שלו, אנחנו יכולים לראות אותו כאן במדעי הכדורגל, הוא הרי חבר במחתרת הפולנית. בקיץ 1944, בחודש אוגוסט, פורץ המרד הפולני, הוא כחבר הארמיה הקריובה, המחתרת המרכזית הפולנית, בא ומשתתף במרד, ונפצע שצריכים עד כדי כך לבוא ולקטוע לו יד ורגל. וכך הוא מגיע למחנה שבועים בגרמניה, הוא לא מצליח להתאושש, ובאוקטובר 1944 מת מפצעיו. אתם יכולים לראות שהסיפור מבחינת משפחת אברהמר לא נגמר כאן, כי נגמרת המלחמה, הם עולים לארץ, וכשמבינים שיד ושם מכיר בלא יהודים, שסיכנו את חייהם ללא תמורה, על מנת להציל יהודים, הם פונים ליד ושם ומבקשים שהוא יקבל הכרה כחסיד אומות עולם. למרות שאין מי כל כך לתת את ההכרה. ואתם יכולים לראות שב-25 באפריל, הנה התמונה שלנו כאן מימין, ב-1983, אנחנו רואים כאן את גברת אברהמר ואת ביתה אלינה נוטעות את העץ בשמו של תדאוש גבטנר,
וכך באמת מסמלות את ההכרה שהוא קיבל כחסיד אומות עולם. ורק כדי לסגור את הסיפור ותראו את הכוח של כדורגל גם בהיסטוריה, ב-2009 אחד מהאוהדים של קבוצת פולוניה, לוקאש חמלבסקי, שהוא בן 26, חוקר את הסיפור של הקבוצת כדורגל שהוא כל כך אוהד, ומוצא את הסיפור הזה. והוא כותב כך, תדרוש קבטנר מהווה מופת לפטריוט, ספורטאי ואדם, והוא דוגמה לכל פולני, ובמיוחד עבור אוהדי הכדורגל. אז הנה גם איך אתה יכול להיות אוהד כדורגל מתלהב, ועדיין גם לשחק, ואפילו במסר הזה, לבוא ולפעול להציל חיים. ואנחנו חוזרים אל הכיכר הזו שלנו, והנה אנחנו חוזרים בחזרה אחורה ל-1942, ובאמת אחד הדברים שקורים בתוך הסיטואציה הזאת, אמרנו שמתחילים לגרש אנשים ביולי 42, אל העיירה. יש עוד מקרקוב גירושים מהעיר עצמה, בדרך כלל מדברים על גירוש אל העיר, כך רואים תופעה הפוכה, ומהעיירות הסביבה, כשאחד המקומות שמהם מגורשים, אתם יכולים לראות זה ממשליניצה, שנמצאת לא רחוק מסקווינה, ואתם יכולים לראות כאן את תמונות הגירוש. באים, לוספים את האנשים ומגרשים אותם אל תוך סקווינה. בדרך יבואו וינפו את האנשים שמרגישים שהם לא יכולים לעבוד ולכן צריכים לקח אותם להרצח. אחת הילדות שנמצאת באותו גירוש היא האישה שאתם רואים כאן, מודיקה גולדווסר. גולדווסר, אגב, אם תתרגמו את זה מיידיש, גולדווסר זה מי זהב. מודיקה גולדווסר נודע ב-1941, ההורים שלה נמצאים באותו גירוש בקיץ 42, היא בת שנה, הם מבינים שאין סיכוי שהבת שלהם תשרוד, מעבירים אותה למנזר של האחיות אורסולין, יחד בתאום עם אם המנזר, ומשם היא מגיעה לזוג פולנים חסוך ילדים בשם מקסימיליאן ואנה קמינסקי. השניים לוקחים אותה ומסתירים אותה, בכיוון שאיך אתה מסביר פתאום ילד יהודי נמצא אצלך בבית? אתה חייב להסתיר אותו, במיוחד שהמראה שלה, אתם יכולים לראות גם בגרותה, או בסגנתה, שאנחנו מדברים על מישהי שהיא כהת שיער. אז זה משהו שמאוד מעורר שאלה. ולכן הם מסתירים אותה. בסוף המלחמה, פולין זזה מערבה בגבולות שלה, והם עוברים לשטחים החדשים שנמצאים במערב פולין, והם לא מספרים לה שהיא יהודיה. הם מגדלים אותה כשלהם, ורק כשהיא בת 22, אמא שלה על ערש דווי מגלה לה שהיא יהודיה. מה עושים עם הדבר הזה? מוניקה מחליטה להתעלם מאותו עניין, כלומר להסתיר אותו, ניסית, לא מספרת לבעלה, היא יולדת ילדים וגם להם היא לא מספרת. וחיה את חייה כפולניה קתולית לכל דבר. ב-1990 היא יושבת מול הטלוויזיה, צופה בטלוויזיה, ורואה אישה. מסתבר שזו דודה שלה היהודיה. פונה ואומרת, אני מחפשת את האחיינית שלי, מוניקה גולדווסר. אם מישהו יודע איך אפשר למצוא אותה, אנא צרו קשר. היא יוצרת קשר, ותחשבו איזה מהפכה זו, מלהיות קתולי, להתחבר לזהות יהודית, זה משבר זהות לא קל, בטח גם לא למשפחה שלה. היא חוברת לאחת האגודות היום שהכי פעילות בפולין, ואולי כבר שמעתם עליה, וזה Children of the Holocaust, ילדי השואה, שמדניקים גם תמיכה וגם מסגרות מפגש לאותם ילדים יהודים שרק בגיל מבוגר מגלים שהם בעצם יהודים, ומה הם עושים בזהות הזו. וכך בעצם היא באה ואומרת, כדי להיות היום מי שאני, אי אפשר לברוח מן העבר. אז ראינו פה דוגמה למשפחת אברהמר ששורדת, ודוגמה למוניקה גולדווסר, אבל לצערנו זה לא הגורל של רוב האנשים במקום הזה. ומה שאני רוצה לעשות איתכם עכשיו זה לעבור אל אותו מקום שחלק מהם מסיימים את חייהם. המקום הזה נקרא יער טינייץ. יער טינייץ הוא לא רחוק מסקווינה, ברכב מרחק של 10 דקות נסיעה. ואתם יכולים לראות כמה הוא סמוך, הנה סקווינה, אתם רואים אותה פה במפה, הנה יער טינייץ. אנחנו אמרנו שאנחנו במרחק לא גדול מקרקוב, ואני רוצה שתבינו, כשאנחנו מדברים על ללכת ליער, אתם יכולים לראות כבר את תמונות הרקע, כי תמונות הרקע כאן מראות לנו את השביל שהולכים בין הבתים. כלומר, זה נמצא ממש בתוך הכפר. והמקום הזה שכשאנשים מולכים אל היער, הסביבה רואה. אז אוטומטית הרבה פעמים אנחנו שואלים, אז מה? אז מה הם עשו? תזכרו חברים, זה שלטון כיבוש. שלטון כיבוש מאוד כבד. זה שלטון כיבוש שאם מישהו מנסה להתנגד, אושוויץ הוקם כמחנה ריכוז לפולנים.
אנחנו מדברים על כך שישנם מסודים ושליחה לעבודות כפייה בגרמניה, של פולנים לא יהודים. אנחנו מדברים על כך שיש חיסול של פולנים שיכולים לעבוד תנועת התנגדות. ולכן, גם אם הם עוברים כחלק משלטון הטרור, זה גם כן משפיע. והם מולכים באזורים הללו, חלקם נלקחים במסעיות, אנחנו מדברים על תחילת יולי, על השמונה ביולי 1942, ויהיה גירוש נוסף בסוף יולי 42. ותראו את הדרך שהם הולכים, אתם יכולים לראות את הכניסה אל היער, ואיך זה נראה במבט מלמעלה. והנה אנחנו מגיעים אל המקום שאליו הם הובאו. ואל המקום הזה מובאים היהודים נרצחים, מאלה שמובאים מסקווינה, כ-150 איש, נרצחים בשלושה בורות, שמי שפקדו עליו מבעוד מועד לחפור אותם, זו יחידת הבינוי הפולנית. ואני רוצה לקריא לכם עדות אחת, שיש בידינו על הדבר הזה, כי תחשבו כמה מידע אין, כי בעצם אנשים לא שורדים בתוך המציאות הזאת. לכן פתחנו בסיפור של משפחה ועוד ילדה שיצריכו לסחון, אבל הרוב לא שורד. ואנחנו נראה עוד מעט גם את הקושי בלבוא ולספר את הסיפור שלהם בגלל זה. אחת הנשים שתבוא ותספר את הסיפור מיד בתום המלחמה היא אווה שמיידלר. והיא נותנת את העדות שלה בתום המלחמה בקרקוב, וככה מתארת את מה שקרה. ובאותו רגע הופיעו שתי מסעיות עם מחלקה של אנשי המשטרה של הפולקסדויצ'ה, כלומר גרמנים ממוצא אתני שהם כוח המשטרה שמסייעים לגרמנים, לנאצים, ברצח. והם החלו בסלקציה. מכל עגלה הורידו את הזקנים, החולים וכל בעלי שיער הסיבה ללא התחשבות בגיל. כ-140 איש ואישה, והסיעו אותם בקבוצות במסעיות חזרה בכיוון הוויסלה, זה הנהר. הורידום בשולי היער והריצום כ-30 מטרים פנימה אל תוך היער, אל שוחות שהוכנו שבועיים מראש על ידי שירות הבינוי. את ההרג ביצעו אנשי המשטרה הפולקסדויצ'ה, שמנתה 15 איש שיקורים, ואם לשפוט על פי האישונים המורחבים, גם מסוממים, באמצעות את הדחים. בטרם נורו, נצטבו הנידונים להתפשט עד לבגדיהם התחתונים. חפציהם ובגדיהם נערמו בערמות והוסעו במסעיות לסקבינה. שם הוסמו למשמרת בתחנת הז'נדרמיה הגרמנית. אנשי שירות הבינוי שפכו סיד בין השכבות של הגוויות והפצועים. בכל אחת משלוש שוחות הקבורה מונחות שלוש שכבות של גופות. על פי עדותו של מי שהיה ראש הכפר ועל פי עדויות אנשי מחלקת הבינוי אשר עסקה בקבורה, נקברו רוב האנשים בעודם חיים. והאפר שבבורות נע ורטט עוד שעות רבות. הסיטואציה הזאת שמגיעים, תחשבו לנוף הפסטורלי הזה. הרי מה זה יער? תחשבו רגע. יער זה מקום שהולכים וכותפים פטריות יער. הולכים וכותפים תותי בר, פירות יער. זה המקום שאתה הולך לנופש. לא סתם כל כך הרבה אזורים בפולין שהם יערות, אנחנו רואים את האנשים נופשים שם עד היום. כי זה המקום שאתה הולך רוכב על אופניים, עושה פיקניק. זה מקום השלווה והמפלט. השואה ומלחמת העולם השנייה, הופכים את הגולן, הופכים בעצם את הסיטואציה, ומשנים את כל עולם המושגים שלנו. אי אפשר כבר להגיד יער, בלי שהוא יהיה טעון בדם. כי ביערות השונים ברחבי פולין, יער טיניץ הוא רק דוגמה אחת לכך. יש לא מעט יהודים וגם פולנים, שרוצחים אותם בבורות, בירי. וזה מתקיים לאורך כל התקופה. אם אנחנו חשבנו שהפתרון הסופי הוא פתרון שהולך ומתפתח, ושיש שלבים אחרי שלבים, התשובה היא לא. זה נכון, הרוב נרצחים ברגע שיש מחנות השמדה, מתקני רצח של השמדה, נרצחים שם. אבל במקביל ישנה אוכלוסייה חלשה, זקנים, ילדים, אמהות מטופלות בילדים, שחבל להשקיע את המאמץ לגרש אותם כל כך רחוק, עד למחנה בלז'ס, כמו במקרה הזה של סקווינה והסביבה. פשוט רוצחים אותם במקום. וזה פתרון ביריש, ברצח שימשך עד סוף המלחמה. ואכן המושג יער הוא כל כך טעון. והרבה מאוד מקומות גם לא מסומנים. וזה הקושי הגדול שלנו בעניין הזה. ואתם יכולים לראות, הנה תמונה של בית ספר שאני מדריכה, שמגיע לבקר באמת במקום הזה, לפקוד אותו. עכשיו כמה מקומות כאלה לא פוקדים. אין מי שיבוא ויזכור. כי הוא לא יודע, ואתם יכולים לראות את האתגר הגדול במקום הזה, כי אתם יכולים לראות שבהנצחה, הנה יש לנו פה אבן מצבה אחת,
אתם יכולים לראות כאן אבן מצבה נוספת, ואנחנו לא יודעים אפילו את השמות של האנשים. רק ב-2005 המקום הזה מסומן, רק ב-2005 יש הנצחה פעם ראשונה, ותראו את השמות של מה שהם מוצאים, מתוך 500 איש שנרצחו במקום הזה, יש לנו חלקי 30 שמות, ואני רוצה לקרוא אותם כדי לתת להם את המקום שלהם יחד איתכם. יצחק ורגינה אברהמר מז'ולונקי, חיים ואסתר חונה מסקבינה, פלצ'רוב וביטה מסקבינה, פויר מפייקרי, שמואל ושרה קאנר, זיגמון קליינברג מז'ולונקי, קליינורובה עם שלושת ילדיה, קנלר, נגיאביץ' ואשתו, זיגמון ואסתר פורנסקי מקרקוב, הרמן שפילמן מג'ג'יצה, יוליה ויינברג מבילבורניה, זימרספיץ'. ואחרי כמה חודשים שחשפו את אותם מצבות, באו עוד אנשים עם עוד שמות והוסיפו את שונהרס דוד, רומן ושייה מפליבוביצה, גולדשמיט גצל מפליבוביצה והגרונברגים מסקבינה. אין לנו אפילו שמות מלאים. תחשבו על לכל איש יש שם? אין. כלומר, המחיקה של העם היהודי היא לא רק ברצח, אלא גם באיך אפשר לבוא בכלל ולזכור מי הוא ומה הוא. ולכן, כשאנחנו מגיעים למקומות האלה, המילים מתגמדות. אנה לנגפוס, סופרת יהודייה פולניה, ילידת לובלין, זכתה גם בפרסים רבים, אומרת, וזה אולי הדבר הכי נכון לומר, כשאנחנו מגיעים לאותם יערות ואתרי רצח, כיצד אפשר לתפוס באמצעות מילים, מציאות שהאדם אינו יכול לתפוס? צריך שקט. הרבה שקט. בין המילים, כדי שנוכל לשמוע את קולם של הקורבנות. אז כדי שנוכל לשמוע את קולם של הקורבנות, ולהתחבר על אותו רגע האחרון של פרידה, של אולי הם עוד ביחד, של אותה משפחה, אני רוצה לסיים עם שירו של טל סגב, יום אחרון. הייתי יודע, הייתי מביא לך ריחות של שמחה, רק אם הייתי יודע שמועקה תלווה את הכל, רק אם הייתי פחות אנוכי וקשוב קצת אלייך, רק אם הייתי יודע שזה יומנו האחרון, הייתי בטח אחרת עושה את הכל, הייתי בטח נותן את כולי בלי לישון, הייתי בטח נושק לך עכשיו בלי לחדור, הייתי בטח רוצה אותך כל הזמן פה ועוטף אותך במתנות בלי לחסוך, ולא בוכה כמו תינוק שנמטש בשדות, רק אם הייתי יודע שזה יום אחרון, רק אם הייתי יודע שפקח את עיניי ולא אראה אותך ברגע, לא אוכל לשאת זאת לעולם, או רק אם הייתי יודע שאהבה תלווה את הכל, רק אם הייתי יודע שזה יומנו האחרון, הייתי בטח אחרת עושה את הכל, הייתי בטח נותן את כולי בלי לישון, הייתי בטח נושק לך עכשיו בלי לחדור, כל הזמן פה ועוטף אותך במתנות בלי לחסוך, ולא בוכה כמו ילדון שננטש בשדות, הייתי בטח אחרת עושה את הכל, הייתי בטח נותן את כולי בלי לשאול, הייתי בטח נושק לך עכשיו בלי לחדור, וחומק אותך בחיבוקים בלי מסמול, ונותן את כולי מלרצות לקבל את הכל, כי רק אם הייתי יודע שזה יום אחרון,
רק אם הייתי יודע שזה יום אחרון.